חבר'ה, בוקר טוב. משהו חשוב לגבי כל הסיפור, בואו נעשה סיכום. נעשה סיכום על הפטריה המנית המוסקריה. קודם כל, לא נגמרים הניסיונות לשפר אותה. עוד פעם אני אומר, חבר'ה, ניסיתם פעם לבשל בן אדם, הוא יחיה אחרי זה? לא יודע. אחד מהחומרים חשובים ביותר באמנית המוסקריה, בחום 75 מעלות, נעלם. נשאר משהו, אולי יש כאלה שכן. כן, אנחנו אוכלים, למשל, בשר מאושל, ובסדר, חיים עם זה, אבל אין בו חיים כבר. זה דבר, זה, פטריה. פטריה היא לא בשר, ולא עוף, ולא דג, לא צריך שחיטה. אסיפתה היא הכשרתה. מברכים עליה שהכל, כי היא לא גדלת באמת מהאדמה, היא סתם מומחת בתוך האדמה. כי יש פטריות שלא גרות באדמה, אלא באוויר, במים ובכל מיני מקומות שאין תזונתם ממקור הנחתם. למרות שהיא מונחת באדמה, היא לא חייבת את האדמה. הפטריה זה, תראו, בשביל מה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, סליחה, קצת חפירות, קצת כפייה דתית, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם כי ככה הוא רצה להשתעשע, היה לו משעמם. התאווה הקדוש ברוך הוא להיות לו, כל מילה, להיות לו דירה, לא לבנות, לא לעשות, לא לשלוח עם ישראל. הקדוש ברוך הוא, התאווה הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתנים, ובתחתנים בעולמות התחתנים, הוא בעצמו רצה להיות לו לעצמו דירה. זאת אומרת, הוא רצה לברוא איזה משהו שיהיה כפל, כפיל שלו. אוקיי, מי זה הכפיל שלו? אנחנו אומרים, שמע ישראל, לא, אנחנו אומרים, ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד, בסוף שאלת, עלינו לשבח. זאת אומרת, השם שלו, אז הוא התחלק לשניים, בואו נגיד ככה, שקדוש ברוך הוא, שהוא ברא את העולם, הוא פינה את האור לשני צדדים, ברא את החלל הפנוי, בתוך חלל הפנוי נשאר רשימו, מה שנקרא רשימו, זה זכר מלכותו. כאילו, איך להסביר את זה? זיכרון, אוקיי? ואנחנו, אחר כך הוא ברא שם כל מיני בקטריות, שזה אנחנו. עכשיו, לפני שהוא ברא בקטריות, זאת אומרת, עצם הבריאה זה פירוד, אוקיי? עכשיו, אבל תכלית הבריאה זה אחדות, איחוד, איחוד. זה מה שעושים המקובלים, הם עושים איחוד, מה שנקרא. ואנחנו, כל מצווה, אנחנו, רוב המצוות אנחנו אומרים, לשם איחוד, קודש בריך ושכינתה, נכון? מכירים את זה? מה זה איחוד הזה? אנחנו אמורים לחבר. איך אנחנו אחרים לחבר? אנחנו גרים בתוך החלל הפנוי. הזה שהוא ברק, זה כמו אקווריום כזה ריק, עגול. הוא הוריד לשם הבוצינה דקרדינותא, הדליק שם אור בפנים. יש בכל דבר, מה זה אור בפנים? בכל דבר יש את הניצוץ הקדושה. זה אור האלוהי. ומסביב יש קליפות שהם חושך האלוהי. תאובו. ואנחנו, התפקיד שלנו לחבר את הפאזל הזה ביחד, חזרה. זה המשחק, פשוט מאוד. הקדוש ברוך הוא משחק במשחק, הוא משתעשע. תבינו, זה לא איזה משהו בובובו רציני כזה ככה של מקובלים. זה המשחק, הוא רוצה שאנחנו נחבר על ידי מה? על ידי השכל. איך הוא, איפה השכל פה? השכל פה זה אנחנו. הוא נתן לנו, הוא רוצה שאנחנו יהיה המוח שלו פה בתוך חלל הפנוי, הוא רוצה נציגים, נציגות. אז הוא ברא אנשים, בתוך אנשים הוא נתן לחלק תורה. יש גם צדיקי אומות העולם, יש חסידי אומות העולם. יש כל מיני אנשים שמחוברים, כן, לחכמה הזאת. ואנחנו, מה שאנחנו עושים, אנחנו אמורים להציג את הקדוש ברוך הוא פה בעולם. איך? אנחנו, אולי יש משהו אחר, אני לא יודע, אבל אנחנו, יש לנו תורה, הוא נתן לנו הוראות ברורות, איך לחבר את העולם. לכן יש לנו ציצית וטלית, ציצית ותפילין, שזה למה דומה, זה גם דומה לפטריה, נכון? זה דומה למיצליום. כל הציצית הזה וזה, זה דומה גם לברקים, זה דומה למערכת עצבים של בן אדם, הכל אותו דבר, יש מרכז וממנו את הציציות. או רצועות של התפילין, יש אחד שכרוכה על היד, על הגוף, ויש אחד, שניים שהם ככה
כמו פאות פה, גם פאות אותו דבר, גם שערות אותו דבר, גם זקן אותו דבר, הכל אותו דבר, מהמרכז יוצאים שורשים, ושורשים על ידי מרכזים עצמאים כבר. אז השורשים של הקדוש ברוך הוא זה אנחנו, בני אדם, למה יש לנו שכל בראש. עכשיו, אמרנו, יש התחלה ויש סוף. התחלה פירוד, סוף איחוד. כן? זה התכלית, זה מה שאנחנו עושים. אם אנחנו לא נעשה את זה, אנחנו נמות. חיים זה חיבור, פירוד זה מוות. זה ברור, נכון? עכשיו, באה הפטריה, איך היא באה? היא הראשונה שנפלה פה על... על אפר הארץ, שהוא היה עדיין לא ראוי לבריאה ורבייה, עוד לפני שהאדם פה נשלחה מאיפשהו. מדע לא יודעת להסביר איך נבראו הפטריות, בכלל איך חומצות האמינו, איך הם התחברו ביחד ונהיה חיים, הם לא יודעים להסביר את זה, כמה שהם מתנפחים ושמים עניבות ומשקפיים, לא עוזר להם, הם לא יודעים להסביר את זה, תכלס. אוקיי, איך נהיה החיים? הם מנסים, אם אתה יכול להסביר, אז תעשה בבקשה, תראה איך זה. אתה יכול לשחזר את התהליך, לא יכול. רק במצב אחד, כן? במצב של חיבור בין איש לאישה, אנחנו יכולים לשחזר חיים. בצנצנת אף אחד לא... זה לא זה. בכל מקרה צריך ביצית, צריך משהו, צריך משהו שברא אלוהים. בקיצור, הקדוש ברוך הוא בשביל תכלית סוף מעשה, סוף מעשה, במחשבה תחילה. במחשבה תחילה היה עולם מושלם, שם אחד, שמו אחד, ואנחנו גם כל יום אנחנו אומרים פעמיים ברכבה, כן, שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, הססמה של עם ישראל, זה הקודם שלנו. מה זה אלוהינו ומה זה אחד? שמה ישראל, אדוני זה אחד, אלוהינו זה רבים, אדוני הוא בכל אופן אחד. על כל, כאילו, למרות שהוא רבים, הוא גם אחד. זאת אומרת, אנחנו טוענים דבר בלתי מציאותי, שמשהו שהוא הרבה הוא גם אחד. וזה באמת המציאות המציאותית האמיתית, אמת לאמיתו, ולא מה שאנחנו חושבים. והפטריה עכשיו, מה קשר לפטריה? מה הקשר בין איחוד לפטריה? קודם כל, הפטריה, כמו שאמרתי רבות, היא תרמה חיים פה בעולם. היא הופכת את הדבר מת לדבר חי. מה זה דבר מת? אמרתי, היא נפלה על אפר הארץ שהוא היה מת, והתחילה להחיות אותו. איך? כל העולם הוא מלא במצליום. גם אוקיינוס, גם אוויר וזה. ואיפה הסוף? אנחנו לא יודעים. גם לפנים, בפנים למטה באדמה אנחנו לא יודעים עד איפה הוא מגיע. וגם בזה, וגם בתוך כל החי, צמח ומדבר, יש פטריות. כל העולם ספוג בפטריות, במצליום, בכל מיני מבגים, בכל מיני חיים שזהו. אז הפטריה, יש סוג של פטריה שנקרא ליטופילם, זה ליטופילם, ליטוס זה סלע, פילוס זה אהבה, ככה בלועזית נקראת משפחת פטריות, משפחה מסוימת של פטריות, שהם יודעים לאכול סלעים. כן, אם חודרת כמו ככה דון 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 את השורש שלה כמו קונגו, ככה היא עושה חור קטן, אחר כך היא מתנפחת, מתנפחת, בום, נכנסת, מתנפחת, מצטמצמת, מתנפחת, מצטמצמת, ככה צמצום והתפשטות וצמצום, התפשטות וצמצום, בדיוק ככה קבלה מסבירה בריאת העולם, התפשטות האור וצמצום האור. ככה גם הלב פועם, והאדם הוא נכנס ויוצא, נכנס ויוצא, וכולי, הכל אחד. אז הפטריה נפלה על הסלע והתחילה לחרסם אותה ולפריש, לאכול אותה עם אנזימים שלה ולעשות כזה מרק שממנו כבר בתוכו אופשרו חיים חלבוניים. בתוך המרק הזה, שזה בעצם תוצאה של חילוף חמרים של פטריה. אפילו אפשר להגיד הפרשות שלה. או שרידים של חילוף חמרים שלה. זה צריך לבדוק לעומק, האם זה הפרשות, כי באמת אין לה הפרשות. אבל היא אוכלת, היא התחילה לאכול והתחילה לגדול. אז חלק מהפטריה היא לא חיה לנצח, למרות שהיא די זה, היא גם חלקה.
איפשהו, איזשהו חלק הלך ומתרכב, ומזה נוצר בסיס לחיים. קיצור, הפטריה היא אכלה והיא ככה היא עשתה, שנהיה כזה מרק שאפשר לצמיח ממנו צמחייה. אבל הפטריה גם לפי מדע, גם לפי תורה, הראשונה בעולם. למה לפי תורה, איפה כתוב בתורה הפטריה, לא כתוב בשום מקום, שזה כלעצמו אומר דרשני, אבל פטריה עם שני יהודים כתוב, לא סתם, גם בריאה עם שני יהודים, ויצר, יצירה בשני יהודים. לא סתם, הפטריה היא קשורה ליצירה. ובגלל זה יש שני יהודים גם פה, גם שם. לא ניכנס עכשיו לזה, אין לנו זמן. מה עוד? זהו, אז עכשיו, הנקודה הכי חשובה. למה הפטריה קשורה לחיבור של העולם? של לפני בריאת העולם ואחרי בריאת העולם. דרך אגב, שני יהודים שיש בפטריה זה גם שני יהודים במילה אז. יש במילה אז שני יהודים. איך? א' זה יהוד אחד, ז' זה יהוד שני. איך? א' איך כתבים? יהוד, ו' ד' למטה. שזה יהוד ביחד, אם לקרוא ככה. יהוד למעלה, ו' באמצע, שזה הרקיע שמבדילה, וד' למטה. ויש עוד שיטה לכתוב יהוד, ו' יהוד. שוו זה גם שני יודים וווו באמצע. עכשיו גם אם תקרא יוד וו דלת ביחד, כמה זה? יוד זה 10, וו זה 6, דלת זה 10, סליחה זה 4, יצא 10, 6 ו4, כמה? 20. מה זה 20? זה שני יודים. חף. איך כתבים חף? יוד אחד למעלה, יוד אחד למטה. הכל אותו סיפור. וזה א', א' זה יוד. כמה שיודים לא תכתוב, זה, יש יוד רק אחד, נכון? גם אם כתבת אותו פעמיים, זה יוד אחד, אותו יוד. זין, למה זין זה יוד? כי זין, מה יש בזין? יש וו ויש צ'ופצ'יק שזה יוד, שקוצו מגיע השמיים, הדרך אגב. ובזין הזה, מה קרה? הוו שבאלף, שהוא היה באלכסון, הוא התרמם, נעמד ככה, ושני יהודים, כמו שתי בועות אוויר במים, הם עלו למעלה והתחברו על הראש של הוו. ואז נהיה ככה זין, שבעצם א' זה יוד עם פירוד באמצע של וו, וזין זה סוף המעשה במחשבה שהיה בתחילה בפירוד, בזין הכל כבר התחבר ביחד בראש. זה בסדר? אוקיי, אז יש לנו במילה אז, סוף והתחלה. אז זה מילה כזאת, שיש ספרים שלמים נכתבים ומאמרים שלמים בקבלה, גם בתיקוני זוהר, בזוהר, ברמח"ל, במדרשים, בהרבה ספרים, בספרי חסידות, יש הסבר על מילה אז. אני ככה על קצה המזלג נגעתי, מי שגילה את הסיפור הזה קוראים לו אברהם זגדון, נמצא בירושלים, אפשר ללכת לשיעורים שלו לשמוע מה בעומק העניין ואיך זה נגיע לכל אדם. עכשיו, איך זה נגיע לפטריה? אמרתי, הפטריה היא גורמת לחיבור. למה? כי בעצמה חיבור. איך? קודם כל, שאמרנו שכל העולם יש פטריות. בכל מקום בעולם יש פטריות. גם בתוך הבטן שלנו, שאנחנו גם העיכולו על ידי פטריות, וגם מה שאנחנו אוכלים זה פטריות, כי העיסה היא תוססת. תסיסת העיסה על ידי התנפחות, כל זה על ידי שמרים. שהם באוויר, הם נופלים על ה... הם יודעים להגיע עשיתם עיסה, שמתם בשולחן, לא שמתם עליה שמרים, או ששמתם בפנים שמרים, גם אם לא שמתם, היא תתחיל לתפוח. יש גם, נגיד, קמבוצ'ה, ששמים תה, פטריית התה, ברוסיה מאוד פופולרי הקטע הזה, שמים בצנצנת גדולה תה, וסוכר, ותוך זמן קצר נהיה שם כמו שכבה דקה כזאת, אחר כך היא גודלת גודלת, נהיה כמו מדוזה כזאת, וכל הזמן מוסיפים מים, סוכר ושותים את זה, וזה הפרשות של הפטריה הזאת, וטוענים שזה בריא. יש טוענים שזה לא בריא גם. בכל מקרה זה מזרז מאוד מטאבולית, החילוף חמרים. טוב, לא משנה, לא נדבר עכשיו על הכל, נדבר ספציפי על מה שרציתי להגיד, למה הפטריה הזאת, למה הפטריה, למה עולם הפטריות, למה הם חיבור. קודם כל אמרנו, זה חיבור בכל מקרה בין חיים למוות, ובין חיים לחיים זה גם חיבור. עכשיו, מה הפטריה, היא לימדה כל העולם, היא לימדה את הצמחייה לצאת קודם כל מהמים ליבשה, כי היא על ידי היכולת שלה לחסם ולאכול סלעים,
ואחד תאים הראשונים הם היו במים בצורה של תוהו ובוהו, של מרק כזה של בקטריות, והם לא ידעו לצאת החוצה. למה? כי כוח הגרביטציוני, כן, כוח המשיכה של כדור הארץ, הוא לא מאפשר. עכשיו, הפטריה, בגלל שהיא כמו משאבה כזאת, כל הגיפים שלה, זה נקרא גיפים, השורשים שלה זה כמו משאבות, שהם מעבירים חומרים לפה ולכאן, לא אכפת לה, למעלה, למטה ולצדדים. אז, והפטריה התחילה לחרסם את החומר סל של סלעים, מינרלי, והיא תורמה לעולם בגדול ליכולת לבנות כלפי מעלה על ידי שימוש במינרלים, כי בשביל לבנות למעלה צריך להסתמך על משהו. צריך משהו שמתנגד ונתן בסיס לבנות עליו. וזה רק חומר המינרלי, שהוא בעצם מת לעומת חומר הצמחי. אז היא חיברה את המוות לחיים, והאצות חד תאים מהאוקיינוס הגדול, מתוהו ובוהו, הם יצאו ליבשה. פעם הייתה יבשה אחת שלמה, אחר כך התחלקה לשבע. התחלקה לשבע אחר כך. זה גם כתוב אצלנו. וזה גם מוכח כבר. אז פטריה היא תרמה, עכשיו, מה היא תורמת לנו? היא ממשיכה, אני טוען שהיא ממשיכה לבצע שיתוף פעולה עם החיים על פני כדור הארץ, שעכשיו תורנו, עכשיו הגיע תור שלנו להשתנות. ותראו, הגל הזה של שימוש דווקא באמניטה הוא בא במקביל לקורונה, משום מה. כמו שכל העולם מצד אחד השתגע עם חיסונים, מצד שני חלק קטן מן העולם התחיל להתעניין בפטריה אמניטה מוסקריה ובעולם הפטריות בכלל. יש רעש גדול בעולם בכלל בנוגע לשימוש בפטריות פסיכואקטיביות למיניהם, וגם רפואתיות כמובן. כי כל הפטריות הן רפואתיות, חוץ מהפטריות הפרזיטיות שיש לנו בגוף, ואלו נוגדות לאלו, נלחמות באלו. יש בין הפטריות גם טובות ולא טובות, ידוע. הפטריות הטובות דווקא מנצחות ככה, בעזרתן. או שאנחנו בעזרתם. בקיצור, אז הכי חשוב, פה הנקודה. איך הפטריה, למה היא... למה היא, אם יש בתוכה, כמו בתוך האישה יש תינוק בתור עיבור, בתוך עובר, ככה בפטריה, בפנים, יש כבר את העובר של אחדות. איך מתרבית הפטריה? פה תקשיבו טוב טוב. איך מתרבית תא רגיל של כל דבר חי, חוץ מפטריה. יש גרעין בפנים, גרעין שאיכשהו מקבל פקודה להתרבות מהמוח של האורגניזם הזה. וגם שאלה, למה הוא מחליט פתאום להתרבות? יש אוכל בפנים, בחוץ. אז הוא מתחיל להתרבות, הוא מפריש בן או בת. גרעין מפריש עוד גרעין. איך הוא מתחיל להתנפח, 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 אחר כך ממנו מתחיל לצאת החוצה עוד גרעין. אז עיגול אחד ועוד עיגול. זה השני יודים של בריאת העולם, אבל באיזשהו שלב הם נראים כמו שמינייה, כן? כמו שני יודים דבוקים, כמו שני עיגולים דבוקים אחד בשני, בצורה של ככה אחד עגול או עוד אחד, כן? זה כמו שמינייה כזאת, כמו משקפיים נגיד, כן? אחר כך הם כמו עיניים, אחר כך הם קודם כל הם היו ככה, אחר כך הם היו ככה. אז שני יודים האלו, שני גרעינים האלו, הם מתחלקים, ואחד הלך החוצה, יוצא מהתא, שהוא האמא שלו, מתא, הבסיס שלו, יוצא מהבסיס, יוצא מהגזרה החוצה, ובנה את העולם שלו, בנה סביבו את כל התא, שעושה עתק מהתא שהוא נולד ממנו. תהליך מדהים. הלוואי והיינו לומדים את כל זה לעומק. גם אני יכולים ללמוד דברים כאלה. בקיצור, איך קורה אצל פטריה? אמרנו פה
גרעין יצא מתוך גרעין, הלך החוצה, ברא לו אולם משלו, ובנה גם גדר, ברא גדר. יש לתא, נגיד אם זה תא, אז יש לו קליפה מסביב, גבול. עכשיו, והתא ההתחלתי הראשוני ותא השני, שהוא בן שלו או בת שלו, אז הם נוגעים את האחד בשני על ידי דפנות האלו, כן? זה כל הקשר ביניהם. בפטריה, הגרעין, שהוא מפריש גרעין, נשאר קו שהיא כמו שליה של אמא שמחברת לתינוק, אחר כך חתכים אותו. אצל פטריה זה לא חתכים אף פעם. זה נשאר הגרעין, שהוא מפריש גרעין, הוא נשאר מחובר אחד לשני. אתם מבינים? עכשיו, למה זה דומה? הקשר בין בגלל זה הפטריה היא גורמת לניורוגנזיס גם במוח שלנו, כי היא מלמדת אותנו, את המוח שלנו קודם כל, לצורת צורה אחרת של החיים. לא עולם הפירוד, מה שאמרנו קודם, אלא עולם החיבור, שזה מטרת הבריאה, שהעולם הזה שאנחנו נהווה פה נציגות של השם, שהוא המוח של העולם, שהוא ברא את העולם, והוא שם אותנו פה, חזרים להתחלה מה שאמרנו, שם אותנו פה בשביל מה? בשביל שאנחנו נהווה נציגות שלו, על ידי כך שאנחנו נתחבר איתו, אנחנו עושים איחוד קודשא בריך הוא שכינתנו, אמרנו בהתחלה, אומרים שמע ישראל אדוני אחד, ולא שתיים ולא יותר, כל האלוהים זה אדוני אחד, וכל זה אנחנו צריכים אבל להפוך את עצמנו לכלי יותר משוכלל, בשביל מחשבה יותר זריזה ובשביל להכיל משהו שעדיין אנחנו, אין לנו מושג מה זה בכלל. בשביל זה אנחנו אוכלים הפטריות, בשביל זה הפטריות באו לעולם, בשביל ללמד את הבריאה קודם כל צמיחה למעלה לעולם הצמח, על ידי שימוש בחומרים מינרליים שתרמה הפטריה לעולם הצמח. יכולת הזאת בכלל לבנות בניין קומתי על ידי שימוש בחומרים המינרליים, שלא היה לחד תאים באוקיינוס הגדול, הם היו בצורה תאובות, פטריה גרמה את זה. אחר כך, בעבור הזמן, היא גם שמה לב עלינו, ככה זה תכנית האלוהית, לפני סוף העולם הזה, אנחנו מתחילים להתחבר למעבר לעידן חדש ומימד חדש. בסדר? וזה דומה למה? זה דומה לאינטרנט שהיה בשנת 80 למשל, או שנת 90, ולאינטרנט סיבים של היום. אז אנחנו מקבלים יכולת להתחבר לצורה אחרת של התרבות התאים שהפטריה תתרום לנו, כמו שהיא תרמה, אמרתי, לצמחייה הזאת חד תאית בתוך, עצות חד תאיות בתוך מים האוקיינוס, היא תרמה להם יכולת לבנות למעלה. את מה שאנחנו יש לנו היום, כל הצמחייה, שהיא כולה נמשכת למעלה, לעומת כוח הגרביטציוני, כוח המשך של כדור הארץ, שהוא אמור למוח הכל. אז אנחנו מתנגדים להכל, וחזרים להתחלה, לחיבור שהיה בהתחלה, כל העולם היה אינסוף, בלי פירוד ובלי זה. וגם עכשיו רק נראה לנו שיש פירוד, ואנחנו, אתה נראה לנו, את המציאות המדומת הזאת, אנחנו מפרידים ונפטרים על ידי פטריה, נפטרים מהדמיונות האלו שיש פירוד, שיש טוב ויש רע בסך הכל. אנחנו נכנסים לעולם שכולו טוב. איך? על ידי שימוש בפטריות, שהן תרמות לנו את ההבנה הזאת, הן מלמדות את המוח שלנו, הן מלמדות. אתם כולכם כבר הבנתם שהפטריה עשה לנו בית ספר, וזה מה שאנחנו מסוגלים להבין בשכל שלנו. ויש עוד דברים שאנחנו לא מסוגלים להבין, והיא עשה אותם. היא מלמדת את המוחות שלנו לצורת חיים כזאת כמו חיה פטריה, שהגרעין שלה נשאר מחובר לגרעין שהוא נפרד ממנו לנצח, הוא לא נפרד לגמרי. הוא תמיד נשארת חוליה, שליה סליחה, בין כל החוליות, בין כל התאים, בין כל הגוף של פטריה, שזה יכול להיות ענק, יש להם חיבור. וגם בין הפטריות של משפחות שונות יש בהם גם דיבור. והפטריות הן גם מחברות כל העצים ביער ומהוות אינטרנט ביולוגי.
וגם אותנו הם עכשיו הכניסו לתוך החבילה הזאת של אינטרנט סיבים של עולם הבא. לטובה, במהרה בימינו, אמן, סלע.